שלום לכולם. מקווה שכולם בטוב. היום אנחנו עושים איזה משהו מיוחד. אני יושב עם סיגלית. סיגלית נחתה עליי ביום מן הימים. הזדהתה כאישה חילונית, היא גם אשת חינוך, והיא רוצה לעשות איתי פודקאסט בשביל להראות שגם חרדי וחילונית יכולים להתקרב, יכולים להיות שותפים, יש הרבה על מה לדבר, אין ממה לפחד. מדברים על כל דבר, ואנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה מין התחלה, לא רק בשבילנו, בשבילי, בשביל סיגלית, אלא בשביל כל עם ישראל. להראות שמה שנצרך פה זה קירוב לבבות ושיחה על כל נושא, הכל פתוח, הכל אפשרי. מדברים, אח ואחות יכולים לדבר על הכל. אז מה את אומרת, סיגלית? שלום הרב גוטליב. שלום, שלום. תודה רבה שנענית לבקשה שלי. אני מקווה שאנחנו מתחילים סדרה של מפגשים של שיח מלב אל לב, שיח שיוצא מהלב ונכנס אל הלב, ונראה לעולם כולו שיכולים לשבת יחד שני אנשים, גבר ואישה, חילונית ודתי, חרדי, שלכאורה נראים שונים, אבל אנחנו יודעים שנינו כמה רב המשותף על השונה. נכון, יש כאלה שקוראים לי רב המשותף. אז בוא נקרא לך רב המשותף, שנזכה כולנו. יש כאלה שקוראים לי רב בריח. יש כאלה. גם רב בריח, יש את הבריח התיכון שמחבר את כולם. נכון. אז שלום הרב גוטליב. תודה שנענית על הבקשה שלי, ואני אשמח לשמוע ממך מדוע בעצם הסכמת. לכאורה זה נראה כל כך לא נכון, אני בטוחה שיהיו כאלה שירימו גבה וישאלו את עצמם למה הרב צריך לשבת עם אישה חילונית ולנהל שיח ברומו של עולם. אז למה בעצם נענית על הבקשה שלי, ולמה הדחיפות והצורך של היום לקרב לבבות בעם ישראל ובעולם כולו? למה נעניתי לבקשה שלך? פשוט בגלל שאת מאוד אנרגטית, ואת שובת לב. תודה. ואת חכמה ופיקחית וחיננית, ומעל כל זה יושב העניין הזה שאני סבור שצריכים ליצור אטמוספירה של חיבור ואחדות, להפסיק את כל הפחדים. כולם מפחדים, חילונים מפחדים מהדתה, והחרדים מפחדים מהכלנה, וכל אחד מפחד מהשני. אני סבור שיש דברים נפלאים בציבור החילוני, שאדם כמוני יש לו הרבה מה ללמוד מהציבור החילוני, ואני חושב שהחילונים יכולים לדבר ולראות דברים נפלאים גם בציבור החרדי. מה נאמר ומה נדבר? אני נע בין כל הנשמות, ואני פשוט מסמפת ואוהב את כולם. יש לנו למשל כולל במאה שערים שאנחנו לומדים פנימיות, ואני מאוד אוהב את האנשים שם. ומשם אני נוסע לקיבוץ עין גדי, שזה משהו אחר לגמרי. אבל מבחוץ זה משהו אחר. בדיוק. מבפנים כולם כולם בעצם מחפשים את האלוקים. מחפשים את משמעות החיים האמיתית. זה שאלה נולדו חרדים ואלה נולדו בקיבוצים, אז בסדר. אנחנו מאמינים שהבורא סיבב את הדברים הללו, וכל אחד ואחד מתוך המשבצת שלו יגיע לנקודה הנכונה של עצמו, הנקודה האלוקית שבתוך עצמו. ואני לא סתם אומר מה שאמרתי. קודם כל, חכמים אומרים, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד בו. אז חכמים אומרים בפירוש שאדם חילוני שמתקרב לאלוקים חוזר הביתה, coming home,
בעלי תשובה, שווים. אבל החילונים יגידו לך שלחזור הביתה או להתקרב אל האלוקים, זה כאילו להיות דתי עם כל המצוות, לגדל זקן, לגדל פאות, לשים כיסוי ראש, להתלבש בצורה מאוד מאוד צנועה, כמו שאתם אומרים. ואני שואלת את עצמי, האם זה באמת, הרי עם ישראל יצא ממצרים והתחלק ל-12 שבטים. השונות בין שבט לשבט הייתה מדהימה ושונה. לכל שבט היה תפקיד, לכל שבט היה מנהיג, עם מאפיינים אישיותיים שונים. מה קרה לנו? יצאנו עם אחד, עמדנו עם אחד כלב אחד, קיבלנו את התורה, ואנחנו עוד נדבר על התורה לאורך כל המפגשים בינינו, ומה קרה לנו שהפכנו להיות כל כך שונים זה מזו, כל כך מתנגדים זו לזו, לא רואים אחד את השני, עסוקים יותר בעצמנו. מה קרה לנו, הרב? מה קרה לנו? מה שקרה לנו זה שאנחנו נמצאים בהסתרה גדולה, ואנחנו לא מחוברים עם האלוקים. אם היינו מחוברים עם האלוקים, אז האלוקים הוא אחד ופשוט. זו ההגדרה שלו. אחד ופשוט. אז ממילא, היינו גם אנחנו הולכים לכיוון של אחדות ופשטות בינינו. מה זה אחד ופשוט? האם האלוקים שלי הוא האלוקים שלך? האם האלוקים של האדם שחי ואומר שמי שלא עושה א', ב', ג', ד', יענש ויקבל את ה' ו' ז', האם זה אותו אלוקים? האלוקים שלי, אני אדם מאמין, מאוד. האלוקים שלי הוא רק טוב, אין לו שום עונש. הוא רק בא להטיב עם כולם. והוא מאפשר לכל אחד להיות בדיוק כמו שהוא. אז מה קרה לנו בעצם? למה אנשים לוקחים בעלות על האלוהים? קודם כל, כל אחד מבין את האלוקים כפי שהוא חונך. אוקיי. אין לו ברירה לדבר. הוא נולד לתוך חינוך מסוים. אבל אני חושב שצריכים למצוא את המשותף, רב המשותף, ולא המפריד. זאת אומרת, בעל הסולם כותב שהמגע בין העולם החרדי לעולם החילוני, הוא צריך להיות בתחילה אך ורק מנישה אחת, של ואהבת לרעך כמוך. זה קשה הכל. מאוד לאהוב את הרע שלי. זה קשה, אבל לדבר על אהבה... מה זה אהבה? כי, לרעך כי כמוך? על עניין של אהבה יש קונצנזוס. כולם רוצים להגיע לדבר הזה. כסיסמה, לא כמעשה. בסדר, כסיסמה, נדבר על זה. כסיסמה, לא אבל כמעשה. מה שאני רוצה לומר זה שאחד מהחוקים היסודיים בחוכמת הקבלה, זה שאין כפייה ברוחניות. זה אנחנו צריכים לזכור. אז אני לא בא להפיל את המצוות שלי על אף אחד. אני בא לדבר ולמצוא את הנקודות המשותפות. ומכיוון שכולנו בעלי נשמה אלוקית, זה הנקודה המשותפת. האלוקים הזה הוא אחד ופשוט. הוא אותו אלוקים. שלי ושלך הוא אותו אלוקים. הבחירה שלך זה איך את מתחברת אליו, והבחירה שלי זה איך אני מתחבר אליו. אבל אנחנו מדברים על אותו אלוקים. אין שניים, יש רק אחד. מה לעשות? בהודו יש שניים, דרך אגב. ביוון יש 16. אבל פה בישראל אומרים שמע ישראל, שם אלוקינו, השם אחד. נכון. אז הגישה היא לאותו השם אחד, רק כל אחד בוחר לעצמו. לכל אחד יש בחירה. איך הוא רוצה להגיע לחיבור עם עם האלוקים הזה האחד? אז עוד לפני שנתחבר לאלוהים, אני מבקשת להתחבר אחד לשני. אני קודם כל, אתה מקודם אמרת, כל אחד צריך להתחבר לעצמו. כשאדם מגלה את עצמו בעצמו, אני חושבת שהוא פנוי יותר לגלות את האחר. שאלה איך אנחנו יכולים, אני ואתה, בשיח המשותף הזה, לחבר בין הלבבות, לראות את האחר, להקשיב לצורך שלו, ולא לכפות אחד על השני את תפיסת עולמו. זה אפשרי בכלל? ודאי שזה אפשרי. הרשות ביד כל אחד מאיתנו להציג את השקפת עולמו, אבל לא לכפות אותה. וגם אין אפשרות לכפות אותה, אני חושב. אנחנו גילינו שיש הרבה כפייה. לא מרשים לאנשים לעלות לאוטובוסים מסוימים שהם רק של גברים,
או יש חילונים שבאו ופילו ספרי תורה לדתיים שהתפללו. אנחנו כן מנסים לכפות אחד על השני את הדעה שלנו. אני חושבת שאנחנו לא מספיק מכירים. אתה חושש ממשהו כשאתה לא מכיר אותו. כשאתה לומד להכיר את האחר, לא משנה מהו האחר. אתה פתאום מבין שאין כזה פחד גדול, ושיש הרבה מאוד דברים שהם דומים בינך לבינו. יש איזשהו חיץ שיצרנו במהלך השנים, שבו יש חרדים ויש חילוניים. בסוף אנחנו בני אדם, בסוף אנחנו בני ישראל, בסוף אנחנו אנשים, ויש לנו הרבה מן המשותף, כמו שאמרנו קודם, אבל אנחנו בוחרים להתמקד במה אנחנו לא במשותף. וזה איזשהו קוד שהייתי מאוד שמחה שאני ואתה נפצח אותו לאורך המפגשים בינינו, ונראה לאנשים שמבקשים לשנות את העולם, שבעצם אין צורך ולא נכון לבקש לשנות את העולם, אלא כל אדם ישנה משהו בעצמו, וממילא העולם ישתנה. כן, זה נכון. זה נכון מאוד. אני מסתכל על החיילים והחיילות שלנו, ואני חושב שאני לא מגיע לאפר כפות רגליהם. מסירות הנפש שלהם, והנכונות והקרבה והכל. אז ככה שאני לא בא לכאן מתוך מגמה לכפות משהו על מישהו. אלה שעושים כל מיני דברים באוטובוסים וזה, זה לא בדיוק האג'נדה שלי. אני נגד כל ניואנס של אלימות. הפוך, אני בעד לראות את החיוב. ואני אומר לך באמת שאני מסתכל על חייל וחיילת, אני אומר, הם הרבה הרבה יותר גדולים ממני. אני חושב שבמקום לתת להם ברכות, הם צריכים לברך אותי. אז אנחנו התכנסנו כאן, לא בשביל למצוא את המפריד, אלא בשביל לראות את המשותף. מבחינתי, המשותף זה הנשמה האלוקית שיש בכל אחד, ודרך זה אפשר להתקשר ולראות רק את הטוב. אני לא אמור לשנות אותך, ואת לא אמורה לשנות אותי. אנחנו מדברים, ואם אני אראה בך דברים טובים, אז בוודאי שאני ארצה לאמץ אותם, וגם להפך. אני חושב שזה לגיטימי לגמרי. אז אולי אנחנו נסיים את המפגש היום באמירה של רבי אלימלך מליז'נסק, שאמר, עד רבה, תן בליבנו שנראה מעלת חברינו ולא חסרונם. ותמיד קל לראות את הנקודה השחורה. אתה עומד בתמונה, מול תמונה במוזיאון, הדבר הראשון שבולט זה הנקודות השחורות בתמונה. זה הדבר הראשון שקופץ לפנים. לראות את החיסרון תמיד קל יותר לאדם לראות. מה הוא לא? למה הוא לא עשה? ואנחנו צריכים לאמן את עצמנו יום-יום, לראות את הטוב שבכל אדם ואדם. ואולי נפנה לצופים שלנו ולמקשיבים שלנו, שבאמת יקחו על עצמם, בימים הקרובים, לראות נקודות טוב ואור בכל אדם ואדם שהם פוגשים, גם את אלו שהם כועסים עליהם, או גם את אלו שהם אינם מסכימים איתם, מעלה אחת שינסו לראות בהם, ואולי זה כבר ישנה את התפיסה לגבי אותו אדם. כן, אני סבור שמכיוון שכולנו אגואיסטים, נכון. אז לכן נדמה לנו שבזה שאנחנו רואים את השלילי שבשני, אז אנחנו מקפיצים את עצמנו מעליו. אבל האמת היא הפוכה. שאנחנו רואים את החיובי שבשני, אז יש לנו הרבה מה לקחת ממנו וללמוד ממנו. וכשיוצרים אטמוספירה של אהבה וחיבור, זה תענוג הרבה הרבה יותר גדול מאשר לראות את השלילי ולחשוב, הנה, הוא לא בסדר. אני הרבה יותר בסדר, אז בסופו של דבר אני נשאר עם הבדידות האגואיסטית שלי, ומה יש שם בתוך הבדידות הזאת? כלום. מאומה. כלום. נכון. ואני לא רוצה להיות שם. אז אנחנו ניקח על עצמנו לראות את הטוב בכל אדם ואדם, ואפילו רק מעלה אחת, ולראות איך אנחנו הולכים עם זה לכל השבוע הבא. בסדר גמור. תודה רבה, הרב גוטליב. היה לי נעים מאוד לשוחח. כל טוב.
תודה לכם שהקשבתם לנו וצפיתם בנו. תצליחו בכל. מקווה שתיהנו ושבאמת נצליח לראות השבוע מעלה של אדם אחר. כל טוב. כל טוב. תודה רבה. תודה רבה.